תראה. ניצלנו. פאטה מורגנה, בוא. מה פאטה מורגנה? תראה מה קורה פה. שמה, אתה לא יודע איך המדבר הזה עובד? זה פאטה מורגנה. מה? טעים הפרוט ווטר פאטה מורגנה הזה. יהיה טעים. נראה לך שאני עכשיו בתוך בריכה בצורת אננס? פאטה מורגנה! ועכשיו אני עושה רכבת עם כפיל של בעלי הספרדי אלבט. אני באמת אלבט. היית מת, אלבט יותר חתיך. ועוד רגע תגיד לי שזה הפרוט ווטר האהוב עליך. הבטיח. מה זה לא? 100% פאטה מורגנה! זה לא פאטה מורגנה, זה פרוט ווטר. משקה צלול בשילוב פרי, בהמון טעמים מרעננים, בטירוף.